הלכה ו' לגבי אדם שראינו אותו חוטא, זה הנושא. ראינו אדם חוטא, ובפרטי הדינים מתי מותר לספר ולמי. סעיף ו', ונראה לי עוד באיש אשר משפטו לשנות בעבלתו דרכו שהוא חוזר על חטאים. אני יודע שאם הוא עשה את זה פעם אחת זה סדרתי. דאף אם רבו איננו צנוע כל כך ואפשר שיתוודע ממנו להמות. בסעיף הקודם אמרנו שגם אם מותר לספר לרב שלו או למישהו שיש לו יכולת השפעה עליו, אז ישנה מציאות שזה מותר. ובלבד שהרב עצמו, האדם עצמו שבא להשפיע ולעזור לו, הוא עצמו לא יספר. אבל אם מדובר על תופעה שאתה יודע שהיא, או על אדם שאתה יודע שהוא שונה בעבלתו כל הזמן, ראית אותו חוטא בבן אדם למקום, אנחנו מדברים, ראית אותו חוטא בבן אדם למקום ואתה יודע שהוא אחד כזה ששונה בעבלתו, יש מקום לספר למישהו אחר אם אתה לא מסוגל להשפיע עליו, שזה התנאי הראשון. הדיבור ביניכם לא יעזור שום דבר. אתה יודע שאם תספר לרב שלו, למישהו אחר, לאחד הקרובים שלו שיודע להשפיע עליו, אבל זה יתגלה, אבל הוא איש שדבריו יהיו נשמעים בתוכך לחוטא. מצד אחד הדבר יכול להתפרסם, כי הבן אדם שאתה מספר לו לא בטוח ישמור את זה לעצמו. מצד שני יש לך ודאות שזה יעזור, אז יש כאן צד לשלילה, הדבר יתגלה יותר ממה שראוי, יש צד לחיוב, זה ודאי יכול לעזור. שלא ישנה עוד בעבלתו. אפשר, אומר החפץ חיים, גם כן שמותר לגלות לו, כיוון שכוונת המספר הוא לתועל את החוטא ולא לגנותו, שזה התנאי הבסיסי לכל יותר לשון הרע, שבאמת כואב לך, אתה מספר את זה כדי לקדם את האדם הזה שראית חוטא. ואתה נחזור לענייננו הנעל, ואפילו אם ראו שניים בעת עשיית החטא והוא איש שנקל לו לשנות בעבלתו, אבל אם ראו אותו שני אנשים, אף על פי כן אין מותר רק לגלות לדייני העיר ולא לאחרים. אם שני אנשים ראו, מותר לספר רק לדייני העיר ולא לסתם אנשים. כי על כל פנים, הלא לא ראינו שעבר על זה האיסור רק פעם אחת. זאת אומרת, זה שאני משער שהם משערים שהוא ישנה בעבלתו, הם לא ראו שהוא חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם, מה שלא ראית לא רלוונטי. אולי גבר יצרו עליו פעם אחת ואחר כך שב בתשובה ונאנח במרירות לב על זה, על כן לא יצא החוטא עדיין מכלל עמיתך בזה, שכתוב על עמיתך בסוף שגם לא תישא עליו חטא. טוב, צהריים טובים.